היוטיוב היום נעשה משהו לוח קנבס, שזה כאן, ועוד בשתי צבעי גואש, דפטים של נצנצים, מכחולים, צבעי מים, חוטי דייג, מספריים וסלוטים. אז בואו נתחיל. אז לוקחים 4 דפים לבנים ומדביקים אותם. לוקחים את הסלוטה ומדביקים. אז ככה, ואז מקפלים בחצי וגוזרים לב. ככה. עכשיו חוזרים לקנבס. אז ככה, ושמים את זה, את הלב, ועוברים בעיקרון. ככה, ועכשיו צובעים את זה במים, או צבע גואש, מה שתרצו, ונחזור. ולוקחים מים, אם רוצים בצבע מים, ולקחתי מזרק. עד 5 מילימטר. ואני אחזור לכם שזה נגמר להצמח. וככה יצא לי. אז תודה שצפיתם ועשו לי. אז תודה שצפיתם, תעשו לי לייק אם אהבתם. ונעשה גם עוד משהו. נתראה בסרטון הבא. ביי.